מה המצב, חבר'ה? יש לי כאן בית ריק, עם מלא ממתקים, משחקים. תארו לבוא, אקרא אתכם. מה קורה, דיבור? בסדר. הבחה מחוממת? לא, אבל גם ככה אסור לנו להיכנס. איקון, צא! חל בזכות מול כולם. הרום. מה קרה, אתה מפחד? לא, אקרא אותך. מי אתם רוצים? קשה! תגיד מי אתה חושב שאתה? פאק! תבואו, יהיה כיף.